הצארית שוקלת להיעזר בשירותיו של אותו אסיר נוח'בה שלטענתו הותקף על ידי לוחמים בשדה תימן, בכדי שיעיד כנגדם כעת תביעה בהליך משפט, מה שלא התפתח שם. אני רוצה לשאול אותך, גברתי הפצארית, תגידי, האם גם היית מבקשת מבני סלע להעיד, במקרה שהוא היה מתלונן כנגד אחת מהקורבנות שלו? והוא היה מגיע אלייך, הפצארית, ואומר, עברתי דברים קשים מאוד, ואני רוצה לעמוד על זכויותיי, והקורבנות שלי משקרות, ואולי אפילו פגעו בי במהלך הדברים, ולכן אני רוצה בבקשה עכשיו את זכותי. היית משתמשת בו כעד תביעה, גברתי הפצארית? האם היית משתמשת ברוצח, באנס, בפדופיל, בחלאות הכי, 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 הכי נחותות שאנחנו מחזיקים פה במערכת הכלא הישראלית ושהלכו על כדור הארץ? איך את יכולה להסתמך על מילתו, לא משנה מה היא בכלל, של אדם שעולל רק לפני 10 חודשים את הדברים האלה לבנינו ובנותינו וילדינו וזקנינו וקשישינו, האנשים האלה, כאשר הם חצו את הגדר לישראל, ברגע הזה הם איבדו בכלל את הטייטל בני אדם ובני אנוש, קל וחומר, אנשים שיש להם כושר להבחין בין טוב לרע, אנשים שיש להם כוח להבחין בין מה מוסרי לבין מה שאינו מוסרי, אנשים שיש איזושהי ערך למילה אחת שיוצאת מפיהם, אנשים שהם בני מוות, אנשים שהם מחוץ לחברה הישראלית והחברה העולמית, אנשים שהם מחוץ למעגל השיח, אנשים שהם גם מחוץ למעגל המשפטי, בטח כעדי תביעה. אז נגיד שאפשר להתווכח על זה, אם את אומרת שאת רוצה לשמור על זכויותיהם של אסירים, גם המתועבים ביותר במסגרת מעצרם פה בישראל. על זה אני מוכן לנהל איתך דיון בשמחה רבה, ומוכן לדבר על פניה של ישראל כמדינת חוק, גם בתקופה מאוד מאוד מורכבת כמו זו. אבל להסתמך על עדות של אדם שערף ראשים של תינוקות, ששרף, שאנס, שבזז, שאלה סרטונים בחדווה של עושר ושל שמחה, ביחד עם עוד אלפי ומאות אנשים שהיו פה לכל מצהלות של מאות אלפים ומיליונים בעזה, להסתמך על דבריו כנגד מילה של לוחם ישראלי. ולא כל כך משנה במה חשוד הלוחם הישראלי, מראש את צריכה לומר, אני את ההרשעה נגד הלוחם הישראלי, היה ואני רוצה להשיג השעה כזאת, אני אשיג כבר בדרכים אחרות. אני לא אסתמך על השטן. אני לא אסתמך על איש אס-אס כשאני בא לשפוט אדם ששמר עליו. אני לא אסתמך על עדותו של איש גסטאפו כשאני אבוא לשפוט אדם שבא לשמור עליו אם יש תלונות נגדו. אני לא אסתמך על עדותו של היטלר אם הוא יאשים את הסוהרים שלו. כי זה פשוט לא רציונלי. עזבי לו משפטי. זה לא רציונלי ברמה הכי בסיסית. זה גם לא מוסרי ברמה המינימלית, ולמען האמת, זו גם הפניית גב למדינת ישראל ולצדק הישראלי ולקורבנות ולנספים ולנרצחים וגם לחטופים. כי אותם חטופים שכולנו עכשיו מייחלים לשובם ומוכנים לשלם מחירים כל כך אדירים בכדי שהם ישובו, אותם אנשים נחטפו על ידי האיש הזה וחבר מרצחיו. אז בני השטן הגדולים ביותר שאנחנו רוצים להציל לבנותינו ובנינו עכשיו מידיהם, יושבים עכשיו בידייך, ואת אומרת, אני אעזר בהם כי העדות שלהם בעיניי היא עדות טובה. היה ואני אחליט שאני צריכה עדות טובה. אז גברתי הפצארית, זה ליקוי מאורות שמייצר שוב, לצערי, נתק אדיר בין מערכת המשפט שמן הסתם את מייצגת לבין הציבור בישראל. ועד שלא תצליחו להפנים שיש בסופו של דבר, ואתמול אגב בית המשפט העליון והשופט עמית כן הצליח להבין דברים ולומר דברים ברורים, והבין באיזה צד של המדינה הוא נמצא, ובאיזה צד של העם היהודי הוא נמצא. אז אני חושב שגם את, עם כל הרצון והערכה, ואני לא אומר את זה בציניות, לרצון שלך לשמור על תואר הערכים בצהל, ועל ההתנהלות הנכונה וההגונה של לוחמיו, ושל אנשים שמפקחים שם על אסירים, בהחלט מובן לחלוטין. אבל אם את מבלבלת פה בין הטוב לרע, ואם את חושבת שהטוב המשפטי והצדק האתי המסוים שאת מגינה אליו חשוב יותר וגדול יותר מהמוסר המינימלי ביותר ומהזכות המינימלית ביותר שלנו כעם לומר לא, את האנשים האלה אנחנו לא מוכנים לקבל כלגיטימיים בשום פורום.
ובשום שיחה, ובשום עדות, ובשום דיון, ובשום סיטואציה. הם הוציאו את עצמם מחברת בני האדם, קל וחומר מחברת העדים הלגיטימיים, במשפט תביעה שלך הפצרית. אז תתאפסי על עצמך, ותתעוררי על עצמך. ואם יש לך רעיון כזה, שעדיין לא יצא לפועל, תגנזי אותו מהר, מהר, מהר מאוד. מהר מאוד. בוקר טוב.